בוקר טוב, שלום לכולם. חברים, אני מזמין את כל אלה שנמצאים עכשיו בבתים והם מחפשים איך להעשיר את הידע שלהם, איך לגרום לזה שהזמן יעבור בצורה טובה, בצורה רגועה, ללמוד איך בעצמכם, בלי אף עזרה של אף אחד, לדעת איך לגדל צמחים בצורה נכונה, איך לעצב את המרפסת שלנו, המוזנחת שלא נגענו בה עד עכשיו, את הגג שנראה כמו אלוהים יודע מה, ובטח את הגינה שלנו שאף פעם לא התעסקנו איתה, שהתעסקנו איתה ועדיין היא לא נראית כמו שצריך. לדעת איך לגדל צמחים ואיך לעצב בעצמנו סביבה ירוקה ויפה. כל מי שרוצה ועדיין לא יצטרף למארז האינטרנטי, שזה בעצם סדנה אינטרנטית, בת 4 שעות עם תכנים מעולים, עם צילום מצוין, עם תרגום בעצם, וחוברת הדרכה שמצטרפת שמסבירה בדיוק איך לעשות את זה עם כל הדוגמאות הכי טובות שיש לצמחים בשמש וצלל, אופן השתילה, כמה להשקות, כמה לדשן, אופן הטיפול, בקיצור, כל מה שצריך כדי להתחיל לגדל צמחים בצורה נכונה ולעצב את הגינות בעצמנו, אוקיי? כל מי שרוצה את זה, 149 שקלים, אין לי מה להוסיף, אני שומע הרבה פידבקים של הרבה אנשים שבאמת התחילו ועשו את זה, וזה עוזר להם מאוד לגדל צמחים ולעשות את הסביבה שלהם הרבה יותר יפה, ואותם הרבה יותר מאושרים בעצם. אז חברים, 149 שקלים למארז ולחוברת ההדרכה, יש קישור, לוחצים, מזינים פרטי אשראי ומקבלים את זה ישירות למייל. מי שרוצה אפשר את זה גם באמצעות העברה בנקאית או פייבוקס. בקיצור, בואו נעשה לעצמנו טוב, בואו נעשה שמח, בואו נגדל צמחים בעצמנו, בואו נעצב את הגינות שלנו, את המרפסות שלנו, את הגגות שלנו, העיקר שיהיה לנו טוב, העיקר שיהיה יפה, וגם שנעביר את הזמן בצורה טובה, בצורה נינוחה, ושיהיה פשוט כיף לכולם. אז חברים, המארז האינטרנטי 149 שקלים, כל מי שרוצה, כמובן שמוזמן, שיהיה לנו רק טוב, בריאות מלאה, ביי.